שלום למאזינים ולצופים שלנו, אנחנו כאן באודקאסט, הפודקאסט המשפטי. הריון ולידה, תהליכים מורכבים, משמחים, אבל גם רגישים, גם מבחינה רפואית. החמצה של מום באולטרסאונד או אי הפניה לבדיקה נדרשת עשויות למעשה לשנות מקצה לקצה את החיים גם של העובר שעתיד להיוולד וגם של ההורים שלו. הולדה באבלה היא עילת תביעה של הורים שטוענים כי אילו היו מקבלים מידע מדויק ונכון ובזמן, הם אולי היו יכולים לבצע הפסקת הריון ובכך להימנע מהולדתו של תינוק פגוע. נמצא איתי כאן היום עורך הדין ירון מויאל שעוסק ברשלנות רפואית והוא יעשה לנו קצת סדר בבלגן. שלום וברוך הבא ירון. שלום, תודה רבה. שמחה מאוד שאתה כאן. להסביר לנו קצת יותר על המקרים האלו שבסופו של דבר הם נוגעים בבטן הרכה, כי מדובר בילד שמגיע לעולם ובחייו ובעתידו. אז אני רוצה קודם כל שתנסה להסביר לי ולמאזינים והצופים שלנו, אילו מקרים יכולים לבסס למעשה עילת תביעה של הולדה באבלה. בעצם אנחנו מדברים על תקופה שקודמת ללידה, במהלך ההיריון, לעתים גם קצת לפני, במהלך שבני זוג רוצים להיכנס להיריון, אבל אנחנו נתמקד בתקופת ההיריון, ובעצם הולדה באבלה זה מצב שבו נולד ילד פגוע, עם פגיעה מוחית קשה או מחלה קשה, וברגע שאת מצליחה להוכיח שהרופאים במהלך מעקב ההיריון לא פעלו כנדרש, בעצם היה ניתן למנוע את לידתו במומו, ואז נשאלת השאלה אם באמת זה המקרה. זה אומר שיש איזשהו פרוטוקול נניח של מספר בדיקות או של אופן הבדיקות, האופן שבו הן מבוצעות, שיש ללכת על פיו, ובמידה וזה לא מתמלא במלואו, אז יש איזשהו בסיס או איזושהי קרקע לזה, להולדה באבלה. נכון, בהחלט, כמו שאנחנו יודעים, הרפואה רצה מאוד מאוד מהר קדימה. הילדים שלי שחלקם נולדו במאה הקודמת, לא זכו למגוון הבדיקות שיש היום, ואז באמת יש מה שנקרא הנחיות ברורות של משרד הבריאות, מה נמצא בסל הבריאות, וגם יש הנחיות מה צריך להגיד ורופא מעקב הריון לעשות. ויש שם, כל מי שהייתה בני זוג שהיו בהיריון יודעים את הסל הבדיקות, ויותר מזה, יש גם בדיקות שבתי המשפט קבעו שצריך להגיד להורים שהם נמצאים גם בשוק הפרטי. אבל בגדול אנחנו מדברים על סל של בדיקות שעושים בכל שליש שונה של ההיריון. יש קופות חולים שאפילו ממש נותנים רשימת מכולת, מה ניתן לעשות ומה לא ניתן לעשות. ועיקר הבדיקות שמאפשרות גילוי של מומים, זה גם חקר של בני הזוג לגבי מצבים יוצאי דופן במשפחה, מומים, אבל גם סקירת מערכות ובדיקות גנטיות אם צריך, חלבון עוברי, סל שלם של בדיקות. אוקיי. אז אנחנו מדברים באמת על מצב שמשהו יתפספס מסיבה כזו או אחרת. הורים שמתבשרים שהעובר שלהם למעשה סובל מאיזושהי בעיה, הרי לא תמיד בוחרים לבצע הפסקת הריון. זה נתון לבחירתם במצב שלהם, בתפיסת העולם שלהם, זה נתון בהמון המון קריטריונים. איך ניתן להוכיח בסופו של דבר בתביעה שאם הם היו יודעים בזמן, הם היו עושים הפלה, מפסיקים את ההיריון? כן, אז בית המשפט העליון במספר פסקי דין מנחים נתן הנחיות די נוקשות הייתי אומר, ויש לזה גם סיבה, כי בסופו של יום גם בתי המשפט וגם רופאים מרגישים מזה מאוד לא נוח, אנחנו עושים איזושהי עבודה של אלוהים אפשר להגיד, אבל בסופו של יום המבחן הוא גם אובייקטיבי וגם סובייקטיבי, דהיינו מצד אחד, לא נותנים למשל משקל להשקפת עולם של הבני זוג או של הדת שלהם, כי היו מקרים שאמרו, האישה הזו היא דתייה והיא לא הייתה עושה הפסקת הריון בכל מקרה, לא נותנים לזה בדרך כלל משקל. מה שכן, המום, הייתי אומר בקצרה, המום א', צריך להיות קשה ונוראי, שבאמת אפשר להגיד, והשתמשו במשפט הקשה, הנוראי הזה, טוב מותו של העובר מחייו. באמת, המקרים שנמצאים בקצה המאוד קיצוני של הסקאלה, ומצד שני, להוכיח באמת שלא נעשו בדיקות שהיו ניתנות לעשות, ודרך אגב, לא את כל המומים אפשר לגלות בהיריון, אבל האם ניתן היה לגלות, והאם הרופאים סתום איזשהו סטנדרט מינימלי, סטנדרט התנהגות סביר, שהיה מאפשר את גילוי אותו מום, ומאוד חשוב גם שזה יעשה בשלב מוקדם, כי במדינת ישראל יש ועדת הפסקת הריון מוקדמת ומאוחרת, וגם לזה יש השלכות, וגם החלק הסובייקטיבי זה האם היו נותנים את המידע
להורים שבאמת היו עושים הפסקת הריון. זה נשמע לי מאוד מאוד קשה, כי באמת צריך לקחת בו כל כך הרבה גורמים בחשבון, ובסוף מדובר בחייו של ילד. כאלו או אחרים, בריאים או לא בריאים, או יותר נכון בריאים פחות, אבל למשל כשאמרת את העניין הזה של החלטה האם באמת טוב מותו בחייו, של אותו עובר שנולד עם פגם, מי מחליט? מי מחליט על סמך מה? יש איזשהו גם פה פרוטוקול מוסדר שאומר מתי או באילו מקרים זה באמת עדיף? אז אני יכול לתת לך מקרה שניהלתי לאחרונה במשרדי, ששם היה מדובר במעקב הריון שלא עשו סקירת מערכות, הילדה נולדה עם מום גנטי, שלא ניתן היה לגלות אותו, רק בשנים האחרונות, דרך אגב, בבדיקה גנטית אפשר לגלות, אבל מה שמיוחד במקרה זה שהמום הגנטי הזה בא לידי ביטוי בכך שהמוח לא מתפתח כראוי בשלב מאוד מוקדם. זאת אומרת שאם היו עושים סקירת מערכות, בשלב הזה, היו רואים את המום עצמו, לא את הסיבה למום, אבל המום הזה הוא מה שקרה לצערם של בני הזוג בסוף. זו ילדה שנולדה עם שיתוק, עם בעיות קוגניטיביות, בעצם מה שיש להם היום בבית זה בית חולים פרטי, לסעוד ולטפל בילדה הזו. עכשיו, השאלה היא תמיד נורא קשה, גם במקרים שאני מטפל בהם, כי כשאתה מכיר את הילד, כמה שהוא יהיה במצב קשה יותר או קל יותר, זה נורא קשה להגיד, אני לא רוצה את הילד הזה, כשאתה מכיר אותו. אבל באמת, לכן המשימה של בתי המשפט היא כל כך קשה, כי צריך לבוא ולהגיד בדיעבד, לא כחוכמה שלאחר, סוג של חוכמה שלאחר מעשה, אבל, ומי שבאמת קובע בסופו של יום זה א', הרופאים, צריך בעצם אישור להפסקת הריון במדינת ישראל, של ועדה שיושבים בה גינקולוגים וגנטיקאים ונורולוגים, והם צריכים באמת לבוא ולהגיד, תקשיבו, אם יש את המום הזה, רוב הסיכויים שהילד ייוולד במומו, וזה מום מאוד קשה, והם שנותנים את האישור, בבית המשפט את צריכה להוכיח תיאורטית, שהיית מקבלת אישור כזה. וואו. טוב, בוא נדבר על הצד של מעבר. בוא נדבר על ענייני הפיצוי. אנחנו מדברים פה בסופו של דבר על תת כותרת בתוך עולם הרשלנות הרפואית. ממה מורכב הפיצוי בתביעה על הולדה בבלה? אז הפיצוי הוא מורכב מכמה חלקים. לפני מספר שנים בית משפט העליון במסגרת ההתחבטות הקשה הזו של האם באמת זה בית משפט יכול לבוא ולהגיד, כי בעצם עד לפני מספר שנים, מי שטבע את הרופאים זה מבחינה משפטית פורמלית זה הילד. ובתי המשפט נאבקו בנושא הזה, כי הם אמרו, איך ילד יכול לבוא ולהגיד, חיי אינם שווים ככל שיהיו. ולכן היה איזה סוויפט, כזה שיפט, שהם אמרו לו, זה עילה של ההורים, שזה גם הרבה יותר הגיוני, אבל יש לה גם משמעות לגבי הנזק. למשל, כאב הסבל, שזה מרכיב מאוד חשוב בפיצוי שכזה, שמו אותו הצידה, נתנו לו שם אחר, אבל עיקר הפיצוי הוא באמת בשביל לקחת את הילד הזה ולתת לו את התנאים המיטביים שיאפשרו לו לגדול ולהתפתח כמו שצריך ולקבל את הטיפול שהוא צריך. אוקיי. הכלל הבסיסי בדיני הנזיקים זה החזרת המצב לקדמותו. את המצב לקדמותו אי אפשר להחזיר כשנולד ילד פגוע, אבל אפשר כן לפצות אותו על א', אובדן השתכרות פוטנציאלי, בניקוי דרך אגב, משהו היה מוציא עבור מחיה ודברים כאלה, כי כולנו, אף אחד לא חוסך את כל המשכורת שלו במדינה שלנו, ועוד רכיבים שבאמת בילדים פגועים קשה, זה לפעמים צריך עזרה וסיעוד 24 שעות ביממה, אז העובד זר אחד לא מספיק, צריכים ממש להקים מערך, מכשור רפואי. ניוד, מכשור רפואי, עזרים, אצל ילדים קטנים גם מחשבים לימודיים, וכיוצא בזה. ועוד נקודה אחת חשובה, שגם לצערנו הרב, הילדים האלה, תוחלת החיים שלהם, בעיקר עם שיתוק מוחין קשה, היא לא תוחלת חיים של אדם רגיל, ולכן גם יש תמיד מלחמות בין הנתבעים, המוסדות הרפואיים, לתובעים, לגבי תוחלת החיים, שזה גם שאלה קשה, כי זה בסופו של יום זה סטטיסטיקה, אבל יכול להיות שילד שיקבל טיפול יותר טוב יחיה יותר, אבל זה תלוי כמובן תוחלת החיים. אני רוצה לשאול אותך ככה לסיכום השיחה, אנחנו נוגעים בדברים מאוד מאוד עדינים, ואנחנו נוגעים בהם גם כיאה מאוד מאוד בעדינות, ואני רוצה לשאול אותך ככה לסיכום, הורים ששומעים אותך ונמצאים בהתלבטות או במצב קיים כזה, מה
הטיפ המנצח, טיפ הזהב שהיית יכול לתת להורים שחוו רשלנות רפואית במהלך ההיריון שלהם? אז הטיפ הראשון זה א', כל מי שחווה רשלנות רפואית, זה לא בהכרח שזה אכן רשלנות רפואית משפטית או רפואית, אבל בדרך כלל, בגלל שהנזק כל כך גדול, וזה פשוט, אנשים עוברים, העולם מתהפך שנולד ילד כזה, שווה קודם כל לאסוף כמה שיותר מידע ורשומות רפואיות, כי כמו שאנחנו יודעים, המוח האנושי, ככל שהימים מתקדמים, זוכר פחות ופחות לתעד, וכמובן, מאוד חשוב לפנות לעורך דין שמבין בתחום, בגלל שהוא יודע, מה שנקרא, להפריד את המוץ מן התבן, בגלל שחשוב שנדע, 90% מהילדים, למשל, שנולדים עם שיתוק מוחין, הרפואה לא מוצאת קשר בין מעקב והיריון או אספיקציה בלידה או דברים כאלה, וחלק ניכר מהמקרים גם אפשר, יש מקרים נדרים או יש מקרים אחרים שזה לא היה ניתן לגילוי. לכן חשוב מאוד לפנות לעורך דין שהוא פונה לאנשי המקצוע, כי בשביל ללכת לבית משפט צריך חוות דעת של מומחים רפואיים בתחום המילדות, הנורולוגיה, הגנטיקה וכו'. וגם בא לנו לשכוח שמדובר כאן בסופו של דבר בילד שלך, אתה לא באמת יכול להיות אובייקטיבי, ואתה תוסיף לזה שאתה לא באמת מכיר את החוק על בוריו, אז רצוי להיעזר מאוד במי שכן מכיר, וגם יודע לייצג את עמדתך בצורה הוגנת, מתאימה ונכונה, מול בית המשפט בסופו של דבר. עורך דין ירון מויאל, יש לך עבודה קשה מאוד, בחרת בתחום קשה מאוד, אז אני מאחלת לך שיבואו לך ימים טובים, ותשמע רק מקרים שמחים, רשלנות רפואית עדינה, אם אפשר, עדינה עד כמה שניתן. תודה רבה שבאת אלינו לפודקאסט שלנו. תודה שהזמנת, וימים טובים לכולנו. אמן, אמן, מצטרפת בהחלט, ותודה רבה לכם. אנחנו כמובן נתראה ונשתמע בפרק הבא של אודקאסט.